במחולות ובתופים אפתח את מסיבת החנוכה, חג ההורים, בהשתתפותכם, תלמידים, תלמידות והורים. ברוכים הבאים. שהאור כאן מציף וזוהר, ואת שירנו לכם נשורר, על ניסים ועל גבורות במופע ענק ניצוצות. נרימה אבוקות, יספרו השלבות, כשמעיינות הודיה פורצים בלבבות. הורים יקרים, באלומות רחל דולקים הנרות לאורך כל השנה, אורות שמציתים ומציפים את הנשמה. אשמח להזמין את כיתות הבנים לפתוח ערב זה בשיר וברננים. בבקשה. להתחלף שמחה
גבירותיי ורבותיי, יהיו מוכנים לקבל בברכה את חנוכיית אלומות. מנורת זהב טהור, כל כיתה תוסיף תדליק האור, תרנני עוד מזמור, משאלות והגשמות תשמור, אור האמונה תנצור. יעלו הנרות לאבוקה אחת גדולה, שתאיר העולם לשם ולתהילה. אשמח להזמין את נציגי שכבות הכיתות להדלקה ייחודית ובלעדית. בבקשה. אני ליה יצרי, מדליקה נר ראשון בחנוכיית אלומות בשם כיתות א', אלומות רחל. זו הבחירה שלנו מהשלב הראשון, מההתחלה. והשלב כאן עולה בית ספר ששולח אורותיו למרחקים, מאיר עוד נר זורח על בבות שוב נדלקים, נר שני נאירה, אלומות של אור נזכירה. אני עדן לוי, מדליקה נר שני בחנוכיית אלומות בשם כיתות בית בניין, החלום של הורים, מורים וילדים שיתגשם בעזרת השם בקרוב בימינו. זה לא חלום, זו הגשמה של משאלה. והשלב כאן עולה בית ספר ששולח אורותיו למרחקים, מאיר עוד נר זורח על בבות שוב נדלקים, נר שלישי. 3 נאירה, אלומות של אור נזכירה. אני כפיר עובדיה, מדליק נר שלישי בחנוכיית אלומות בשם כיתות ג' גדילה. זה הכיוון שלנו, לצמוח ולגדול, גם אם קשה, לא להתייאש ולא לחדול, ובכל צעד להוסיף תפילה. והשלב כאן עולה בית ספר ששולח אורותיו למרחקים, מאיר עוד נר זורח על בבות שוב נדלקים, נאירה, אלומות של אור נזכירה.
אני ליאל עובדיה, מדליק נר רביעי בחנוכיית אלומות בשם כיתות ד' דרך ארץ. זה המסלול שבו הכל כלול, עם תמרורים והנחיות איך לחיות. מידות ודרך ארץ הם המסילה. והשלם בית ספר ששולח אורותיו למרחקים, מאיר עוד נר זורח על בבות שוב נדלקים. חמישי נאירה, אלומות של אור נזכירה. אני תהל ברזילי, מדליקה נר חמישי בחנוכיית אלומות בשם כיתות הצלחה. המטרה בהתנהגות, בעשייה ובלמידה, עם הרבה השקעה והתמדה, באופן עקבי לכל תלמיד ותלמידה. כך מגיעים לפסגה בכל ההפלה. והשלם בית ספר ששולח אורותיו למרחקים, מאיר עוד נר זורח על בבות שוב נדלקים. נר שישי נאירה, אלומות של אור נזכירה. אני ליטל כהן, מדליקה נר שישי בחנוכיית אלומות בשם כיתות ו' ויתור. כאן מחנכים להבחנה בין עיקר לטפל, לדעת באמת ממה להתפעל, במה להשקיע, על מה לוותר, לדעת לומר גם אין צורך ביותר, ובבגרות אז לבצע פעולה. והשלם בית ספר ששולח אורותיו למרחקים, מאיר עוד נר זורח על בבות שוב נדלקים. נר שביעי נאירה, אלומות של אור נזכירה. אני אלדד אוקשי, מדליק נר שביעי בחנוכיית אלומות בשם כיתות ז' זריעה. כי אצלנו יש כוח שטמון באדמה, זו השקעה עוד מינקות בנשמה ונשימה. בסיס רחב, יציב, איתן, לכל תלמיד, גדול, קטן, זו עשייה שמניבה פירות בדרך יעילה. והשלם בית ספר ששולח אורותיו למרחקים, מאיר עוד נר זורח על בבות שוב נדלקים. נר שמיני נאירה, אלומות של אור נזכירה. אני מתן חרבי, מדליק נר שמיני בחנוכיית אלומות בשם כיתות ח' חינוך. כששמונה נרות דולקים עוברים עכשיו בסך, לוואי יהיו כולם משמן זית זך. כחינוך טהור כאן ומטרת העל, שכל נר כת יאיר ועוד אורו יגדל. יזרח החוצה גם, ידליק האפלה, או אז נדע לבטח ששלבתו עולה. והשלם